מה שהוא היה לילדים לנינים שלו, זה אתה לא יכול לתאר. אם למישהו קרה משהו, קיבל מכה, נפל משהו, סבא, בוכה, הוא כבר היה עייף, לוקח אותו, אני רואה את השוכב, ושר לו קצת, כבר לא קרה. זה אני לא מסוגל לעשות, אני מנסה כמה שאפשר בתור סבא רבא למלות. בצעירים שלא הכירו אותו, קל לי יותר. והגדולים שהכירו אותו, זה הסבא שלהם, רוצה את התפילין שלו, רוצה את הקול שלו, ואני מבין אותם. סבא שלי אמרה לי שכזה היא בכתה, אז שלי אמרה לי כוכבי. היא אמרה לי שהוא היה סבא של כולם. כולם זוכרים אותו נוסע באופניים, ביקיר, עובר שלום לכולם, מחייך לכולם, מטפל לכל הילדים, שהיו פותחים את הראש בבית כנסת. כדאי לשים לב לדברים הקטנים האלו, שלא תמיד המבוגרים ידעו להתייחס לילדים הקטנים, אם מישהו נעלב, אם מישהו נפגע. ואני תמיד זוכרת גם שבטיולים אנחנו הלכנו ביחד, תמיד כל הילדים היו רצים קדימה, ואני כאילו הייתי הולכת עם סבא ביד עם כל המבוגרים כזה. שכל פעם שילד ואני היינו מחכים לאיזה משהו שסבתא הכינה, אז היינו עומדים על המיקרו וסבא היה כאילו כועס כזה ומרחיק אותנו, ואז זוכרת שפעם אחת אמרתי לו שאני גדולה ושאני כאילו יכולה לחמם בעצמי, אז הוא לימד אותי להשתמש במיקרו. אמר לי שאני נכדה הבכורה ושאני מספיק גדולה, אבל אמר לי שלמרות שאני הנכדה הבכורה אסור לי להסתכל ככה על המיקרו בזמן שהוא מתחמם בגלל הקרינה. וגם סבא אף פעם לא היה כועס, אף פעם לא צעק, הוא תמיד הסתכל עלינו, הוא תמיד... הוא היה סבא, הוא היה סבא לא פולני. אני זוכר שהיה לו גם הרבה גבולות מאוד ברורים. כן, הוא היה לך בגבולות, הוא לא צעק. הוא היה צועק? מה הוא היה עושה? מבט אחד. המבט הזה ש... יותר נורא מצעקה. סבא מסתכל על זה, אתה מבורח. אני שזוכר שהוא לא, הוא תמיד אמר לנו כאילו לסלון לא נכנסים, וגם כאילו נגיד אתה אוכל איזה משהו דביק, היה משאיר אותך על המדרגות בחוץ, תגמור תיכנס. או שלא תאכל את הג'יפ הזה ואז תיכנס מיד. ידיים במי גשמים. היה לו דלי בחוץ, מחוץ לבית, עם מים. זה סמרטוט, והיינו שוטפים שם ידיים. מחליפים את המים! כן. כל הדגים לצאת! מחליפים את המים! מה יש לך להגיד לנו, סבא? סוגרים את הים, אני מבקש מכולם! אתה שם עם השנורקל, אני רואה אותך, אל תחשוב שאם אתה מתחת למים לא רואים! תצאו החוצה כולם! כל הדגים החוצה! פעם אחת שמחת תורה, סבא וסבתא היו אצלנו. אז בהקפות, במכינה, סבא הגיע כאילו ורקדנו, בסביבות הקפה הרביעית, חמישית ככה כולם כבר התעייפו. ואז סבא התחיל לעשות כל מיני גלגלונים וכאלה באמצע המעגל. ואני התפדחתי כאילו, כי סבא, מה אתה עושה? אז אחר כך שאלתי אותו, את אבא, שאלתי כאילו מה זה...
ואמר לי שכולם כבר התעייפו, וצריך מישהו שקצת ישמח אותם, שיוכלו להמשיך לרקוד, שיהיה 7 הקפות רציניות, ולא שיתעייפו לאט לאט. אז הוא שימח אותם, והם המשיכו לרקוד. והיה לו הרבה כישרונות, וגם אני זכיתי שהוא יהיה הסנדק שלי. הזיכרון הכי גדול שלי מסבא זה ליל הסדר. זוכרת אותו יורד למטה, להתחפש לאחד האנשים שיצאו ממצרים, ואז הולך מהצד, כאילו, מאחורי הבית, נכנס דרך הדלת, והיה לו מאחורה שק גדול כזה, מלא בהפתעות. זה התחיל לשאול חידות ודברים, ומי שהצליח קיבל הפתעה. בדים לבנים כאלה, ושקית שחורה כזה ככה, אז הוא לא כזה במדרגות, ושילה תמיד היה יושב עליו, ותמיד אני רציתי לשבת עליו. והייתי כזה לידו, כל הזמן ניסיתי שהוא יושב עליו. ואז הוא תמיד חילק לי דובים. תמיד אני מתגעגעת אבל בליל הסדר מיך. כי הוא זה שעושה את ליל הסדר. הוא היה עם הילדים בעיקר. אני זוכרת שכל חג סוכות, ב3 שנים שראיתי אותו, אז ישבתי על הברכיים שלו, הוא שר לי כל מיני שירים. מאוד אהבתי את זה, ואני מתגעגעת לזה. אני זוכר שהיינו בטיול שנתי, הצקנו לשנה מתחתנו, קיבלנו עונש לא לקבל קולה. ופחית, קיצור, סבא קורא לזה סימטה, היינו בדיוק בטיול בצפת. אומר לי בוא רגע, יש לי משהו להראות לך. מביא לי בפחית קולה, שתינו את הקולה בכיף, היה אחלה. באותו טיול גם הוא קרא לי, באותו טיול גם בלילה. כולם היו כזה געגעים להורים, טיול ראשון, לי היה את סבא, מביא לי את הפלאפון שלו, ענק כזה. קח, תקשר להורים שלך, דבר איתה. בבית כנסת, בגירוש. אז כבר היה אסור כאילו לצאת מהמתחם של כל המרכז. ואז נזכרנו ששרנו על השיש בבית, במקרר, לא זוכר. עשינו חבילת אגוזי. אז סבא הלך, היה לו את הווסט הזה של הרופא. אז הוא הלך לשורת חיילים, אמר להם, אני רופא, תנו לי לעבור. אז הם נתנו לו, והוא הלך והביא לנו את האגוזי. קוראים לי דניאל, לצב שלי קוראים דניאל, ויש לו פוסטנה ענקי. בט"ו בשבט לזכרו הלכנו לבקר שם. אני מתגעגע לסבא דני. לסבא, למה שהוא היה. דמות שאפשר ללמוד ממנה, סוג של מודל חיקוי, סוג של גיבור. היינו 12 נכדים היום, 7 שנים אחרי אנחנו כבר 20 ברוך השם, כן ירבו. נכדים ונכדות, גדולים כקטנים, זוכרים. חלקנו יותר, חלקנו פחות, והקטנים שלא זוכרים בכלל. אבל כולנו, כל אחד מאיתנו, חי בדרכו של סבא. כואבים את החוסר ומתגעגעים, ובעיקר גאים להיות הנכדים של סבא דני. להמשיך את דרכו הייחודית, בראש מורם בצד קדימה ובחיוך רחב על השפתיים כמוהו.